טוב, דיברו עד עכשיו מעל 20 אנשים במהלך היום הזה, והרבה מאוד אנשים דיברו על חינוך ועל קהילה ועל שותפות. ככה אתמול שדיברתי עם אורן על מה בדיוק לדבר, כי אפשר לתת 3 ימים סמינר על איך מגייסים משאבים ואיך עושים פיתוח של פרויקטים חברתיים ברחבי העולם, ויש מאות ואלפי מודלים. וככה ניסיתי לקבץ כמה נקודות שעלו במהלך היום ולהכניס אותם לתוך 10 דקות שיש לי, ואני אשתדל מאוד לשמור על הזמן הזה. תראו, העולם הפילנטרופי באופן כללי עובר שינויים מאוד מאוד גדולים. לא רק בעולם הפילנטרופי היהודי, אלא גם העולם הפילנטרופי הכללי. אנחנו רואים כניסה מוגברת או הפיכה של העולם הזה מעולם שמי שתמך בו הם ארגוני גג גדולים ופדרציות בעולם היהודי או קרנות פילנטרופיות גדולות בעולם בכלל, לפילנטרופיה הרבה יותר פרטית, הרבה יותר מוכוונת רצון של אנשי עסקים. לסבר את האוזן, תרומות תאגידיות בעולם, זה כסף שאנחנו יכולים למדוד אותו, הסתכמו ב$600 מיליארד בשנת 2012. ומקורות המימון של כל פרויקט חברתי יכולים להיות בסך הכל 4 בגדול. זה מגיע מממשלות, זה מגיע מקרנות פילנטרופיות, זה מגיע מתאגידים וזה מגיע מתרומות פרטיות. הפלטפורמה לגיוס הכסף פחות משנה, אבל אלה המקורות. קצת נתונים על מה קיים בעולם היהודי. בניו יורק לבדה עובדים מעל ל-3,600 ארגונים עם אוריינטציה ישראלית יהודית בגיוס משאבים. זאת אומרת, זה המספר. 38% מהארגונים היהודיים בארצות הברית, זה מספר שעובר את 10,000. תורמים או מגייסים כסף לפעילות שקשורה בישראל. זה כמות מאוד מאוד גדולה של ארגונים, זה כמות מאוד גדולה של אנשים שעושים את זה באופן מקצועי, שעוסקת בלגייס כסף עבור ישראל, עבור מטרות יהודיות. והמספרים נטו שנתרמים לא משתנים משמעותיים. אורן דיבר על $212 מיליון בפדרציית ניו יורק השנה. ב-2007 זה היה 150 מיליון, אז יש קצת עלייה בשנים האחרונות. מי יודע כמה היה בשנת 73? 150 מיליון. זאת אומרת, המספרים לא משתנים דרמטיים, נומינלית הם אפילו יורדים משמעותית, ריאלית, הם יורדים משמעותית. העולם היהודי תורם הרבה פחות דרך הצינורות הפורמליים, הרשמיים, שאנחנו מכירים אותם. הפדרציות, אני נמצא ככה חצי בישראל וחצי בעולם בכל מיני מקומות. הפדרציות והארגונים היהודיים והמוסדות שאנחנו מכירים אותם, מאבדים מאוד את כוחם בערוץ הזה של גיוס המשאבים, בערוץ של היכולת שלהם לממן פרויקטים. ולכן, איך שלא נהפוך את זה, אנחנו נצטרך ללכת, ואלה המקומות שאני ממליץ ללכת אליהם, אל המקורות התאגידיים ואל המקומות הפרטיים. צריך לזכור עוד נתון, והוא אולי הנתון המעניין ביותר, אפשר לראות אותו כחיסרון או כחולשה, אני רואה בו הזדמנות אדירה. מתוך הסל הגדול של כסף יהודי שקיים בעולם, 6% בלבד נתרמים למטרות ישראליות ויהודיות. זה המספר. מחקרים גם באירופה וגם בארצות הברית, במיוחד בארצות הברית יש הרבה מאוד מחקרים בנושא הזה. יהודי אמריקאי, או העוגה הגדולה שיהדות ארצות הברית תורמת, אך ורק 6% ממנה מגיעות למטרות יהודיות / ישראליות. שאר 94% מגיע לקולג' המקומי, לבית חולים המקומי, לבית ספר, מה שתרצו. זה סל אדיר של כסף שאפשר ללכת אליו. אפשר להגיד איך זה יכול להיות ואיך זה הגיוני וכו'. מספרים האלה אגב היו יותר נמוכים פעם, הם מגיעים לאיזושהי נקודת קצה בשנים האחרונות, וזאת הזדמנות גדולה. זאת אומרת, יש הרבה מאוד כסף יהודי שנמצא, וצריך לשנות משהו במסרים, בדברים שעוברים, כדי לחבר אותו למטרות חדשות. תכף אני אגע ככה בשיח שמשתנה, גם בישראל וגם בעולם. אחד, יש סברה שישראלים לא תורמים. מתוך כל הכסף הפילנטרופי
המוכר שנתרם במדינת ישראל ב-2012. מדבר על סכום של כ-14 מיליארד שקל, 8 מיליארד הגיעו מחו"ל, בערך 2 מיליארד דולר גויסו בחו"ל, בישראל גויסו 5.7 מיליארד שקלים, לא דולר. זה מספר שעולה בקצב יחסית גבוה. זאת אומרת, אם ניקח את הנתונים של 3 שנים קודם של 2009, סכום התרומה של ישראלים בישראל גדל בערך ב-20%. סכום התרומה של תושבי חו"ל לישראל גדל בקצב של כ10%. אנחנו רואים גרפים עולים וגדלים בתרומה של ישראלים, וישראלים שנמצאים בחו"ל זה דבר מאוד מעניין. אני מכיר קהילות בחו"ל כבר מעל ל-15 שנה, מהתקופה שגרנו בארצות הברית, בעבודה המקצועית שלי, ואנחנו רואים יותר ויותר ישראלים שעוברים מהתהליך שאנחנו זוכרים אותו מהמצב של פעם, שישראלים לא תורמים וישראלים חושבים שהם היו בצבא וזה מספיק, וישראלים לא מתארים בתרבות הפילנטרופיה היהודית הממוסדת וכו'. אז יש תהליך שהוא תהליך טבעי, מה שנקרא educate the market, השוק מבין את הצרכים, לומד, נמצא בתרבות קהילתית פילנטרופית. אני חושב שהדבר המרכזי שהיה חסר לישראלים זה איזשהו מסר שהם התחברו אליו. כי היו ישראלים לא תרמו בחו"ל כי לא היה את המסר, לא היה להם את הסיבה, את המטרה שהם יכולים להזדהות איתה. אתן דוגמה קטנה. אני השתחררתי מהצבא ב-2006 ואמרתי, אני לוקח שנתיים לנשום לפני שאני נכנס לעולם העסקי. הלכתי, חיפשתי עמותה, מצאתי את עמותת אלם, אמרתי להם, אני לא עובד סוציאלי, אני לא מורה, אני לא מחנך, אני גם לא כל כך מסתדר עם ילדים חוץ מהילדים שלי, אבל אתם עושים עבודה בסדר, לא אכפת לי לטוס הרבה, אני מדבר אנגלית סבירה. הם רצו מישהו שיפתח פעילות בחו"ל, שלחתי מייל, מישהו מכיר מישהו בחו"ל שיכול לעזור, ענתה לי מישהי, ילך לאורן היימן בניו יורק. והוקמה מנהיגות צעירה של אלם בניו יורק בשנת 2007, שתפס לא רע. זאת אומרת, וזה הוקם על ידי ישראלים, לא על ידי יהודים אמריקאים. גל זוהר שיושבת פה גם הייתה חלק מהתהליך הזה. ברגע שאתה נותן לישראלי מטרה שהוא יכול להתחבר אליה, שמדברת אליו, שמחברת אותו בחזרה למדינת ישראל בדברים ברורים, אתה אומר לו, זה הפרויקט, זה הדברים שקשורים, ככה אתה מתחבר, אני חושב ששם נמצאת היכולת לתת, כי בסוף אנשים נותנים לאנשים. אני יכול לתת הרצאות שלמות על איך פונים לקרנות פילנטרופיות ואיך לנסח את ה-LOI, 1,001 דברים, אפשר לעשות סמינר שלם, אם תרצו אגב אורן בשמחה נעשה את זה. לעשות סמינר על איך מגייסים כסף ואיך עושים את זה בצורה מקצועית, ואיך בונים פלטפורמות, ולא שזה לא חשוב. אבל בסוף אנשים ייתנו לאנשים. הם לא ייתנו לכל אדם, הם ייתנו לאדם שהם מכירים ולאדם שמעביר מסר שהם מזדהים איתו. אני חושב שאנחנו רואים יותר ויותר יוזמות שמחברות את ישראל בעולם. אני רואה, יש קרן פילנטרופית פרטית שלי, אנחנו קיבלנו החלטה לפני שנתיים ש40% מהכסף שניתן, אנחנו ניתן אותו בחו"ל. למה החלטנו את זה? הייתי אצל חבר שהוא מנכ"ל הפדרציה באורנג' קאונטי בקליפורניה. מי שמכיר את הפדרציה ואת התחומים שהם מתעסקים בה, IC ארווין, ויש שם קולג'ים מאוד קשים, והקהילה נתקלת באתגרים מאוד מאוד לא פשוטים. הזמין אותי לפסטיבל ישראל. עושים פסטיבל, מלא דגלי ישראל, 15,000 אנשים מהקהילה, רובם הגדול לא יהודים ולא ישראלים, מגיעים ועושים פעילות ישראלית נטו. ככה הם מחברים את הילדים, ככה הם מחברים את הקהילה, ככה הם יוצרים הסברה, שהיא הסברה מאוד מאוד שונה. אז אמרתי, וואלה, אני נותן לזה חסות בשנים הבאות. כשהמועצה המקומית הוקמה, אמרתי, אני רוצה לזה לתת כסף כישראלי. עכשיו, מה שקורה בעולם הישראלי ובתרבות הפילנטרופיה הישראלית, הוא תהליך שאנשים לא כל כך רואים אותו עדיין בשטח, אבל הוא קורה. מי שמכיר את ה-JFN, ה-Jewish Funders Network, רשת התורמים האמריקאים, הוקם JFN בישראל. הוקם משרד בישראל שעובד עם פילנטרופים ישראלים. אנחנו עובדים חלק מהפילנטרופים האלה ומייעצים לקרנות שלהם.
יש בישראל היום מעל 10,000 אנשים שיש להם $1,000,000 נזילים בבנק. מיליונרים בדולרים, מעל 10,000. מתוכם פחות מ1,000 זה אנשים שתורמים סכום של $25,000 בשנה או 100,000 שקל. כמובן שהדברים האלה משתנים ומתפתחים, יש גופים כמו יכולים נותנים בישראל וכו', אבל יש יותר ויותר עניין מצד פילנטרופים ישראלים להבין מה קורה גם בחו"ל. כיוון שהשאלה היום, שארגון ישראלי, השאלה הראשונה שהוא מקבל, כשהוא בא לגייס כסף בחו"ל, זה רגע, מה עושים בארץ? יש אנשים עשירים בארץ. יש אנשים שהרוויחו פה כסף. מדינת ישראל, מדינה עם כלכלה חזקה. אנחנו כל הזמן קוראים בעיתון כמה הכלכלה חזקה וכמה שרדנו את המשבר וכו'. אז מה קורה עם האנשים ועם הכסף שיש בארץ? אז אחד, יש תהליך של שינוי, יש תהליך של חינוך השוק, יש תהליך של התפתחות ולמידה והתמקצעות, ודברים שלא היו קיימים בעבר. עד היום אין מונח משפטי כזה קרן פילנטרופית בישראל. אדם עשיר שרוצה להקים קרן, מקים עמותה. הוא לא מקים קרן פילנטרופית. אינדאומנט זה חלום שאולי עוד מעט יתגשם. התהליך הזה קורה, הוא מאוד מאוד מעניין, אני חושב שהוא מחלחל החוצה. יש כמה פילנטרופים ישראלים שאני מכיר שכבר תורמים בחו"ל, או לקהילות ישראליות או לגופים בחו"ל, אבל הקשר היהודי, הישראלי, ודיברו על זה חלק מהדוברים, משהו בתרבות עוד לא זורם. אני חושב שהקשר הישראלי-ישראלי הוא הרבה יותר רלוונטי, הוא הרבה יותר משמעותי. אפשר לראות את זה בפעילות של ה-ILC, כולם מדברים על ה-ILC, אבל ה-ILC זה גוף שקיים כבר שנים לא מעטות, וכבר נוצרו שם פלטפורמות מאוד רציניות לגיוס משאבים ולחיבור וכו'. אבל אנחנו רואים מי התורמים של המועצה, אנחנו שמענו את רן בטורונטו שהקהילה הישראלית מגייסת כסף, זאת אומרת, זה לא איזה משהו שהוא בלתי אפשרי, ישראלים יודעים לתרום. ישראלים יודעים לתרום כשהמסר ברור, כשהחיבור לישראל ברור, או חיבור למה שאכפת להם ממנו הוא ברור, ויותר ויותר ישראלים נותנים בצורה יותר מקצועית. זאת אומרת, אם תספר סיפור כללי, ארטילאי, על זה שאתה עושה משהו נורא חשוב ותצפה שהם יתרגשו נורא ויתחברו אליך, זה כנראה לא יצליח. אבל אם תציג פרויקט ותגיד להם בדיוק כמה כסף אתה צריך ובדיוק מה הוא יממן ובדיוק איך אתה יודע למדוד את התוצאות שלו עוד 2-3 ותתייחס ברצינות לכסף שלהם, הם יתייחסו ברצינות למסר שלך ולמה שאתה רוצה להעביר. והמונח ישראלים לא תורמים הוא פשוט, הוא לא רלוונטי. אנחנו לפני 3 שנים, מאיר דגן ואוריאל רייכמן שהיה פה וגדי זאבי, הקמנו תנועה לשינוי שיטת הממשל בישראל. ואז אמרתי למאיר שהיה יושב ראש לפרויקט הזה, ביקשו את עזרתי, ואמרתי, אוקיי, רק אם נוסעים לארצות הברית ועושים רודשואו של 2-3, זה אוטומטית הלך לשם. אתה יכול ב-JCC בפאלו אלטו, דדי, אתה היית שם? כמה? היו שם 80, 100 איש. הייתה התרגשות גדולה, אנשים לקחו את העסק הזה ברצינות. ישראלים מאוד מאוד רוצים להשפיע, הם מאוד מאוד רוצים להיות חלק, הם מאוד רוצים להיות חלק מהקהילה. העניין הוא שצריך להרוס את המסר בצורה הרבה יותר מאורגנת, צריך לעשות את תהליך הפנייה, את תהליך הגיוס, את תהליך היכולת, את היכולת לדווח, את היכולת לעקוב, את היכולת לייצר עבודה מקצועית סביב זה בצורה הרבה יותר רצינית, והגופים שבאמת עושים את זה מצליחים יותר. אני חותך פה, אבל אני אשמח לעזור בכל דבר. הבאת איתך פנקס צ'קים? כן.